Hello. אוקיי. תעודת זהות? ממש לא תמיד. מהרגע שאני עבדתי כאן. כן? לידור. 347. איפה למדת? שערי משפט. בהוד השרון? לא, לא, אתה. כן, 347. לידור אורי. כן. כן. מה אני אעשה? תזכירו לי. לא עשיתי את זה 7 שנים. טוב, פתק אחד? גם שטויות זה אנסים רגילים של בספר 5 יחידות. זה ממש לא קשה, זה כמה מילים נוספות כביכול משפטיות. זה רק כמה מילים משפטיות, זה לא משהו ש... לא, תראה, כל דבר שכאן... זה משהו הכי פשוט, הכי בסיסי, הכי פשוט. אף אחד לא יצפה ממך רבה. שתתחיל עכשיו לנאום. אני יודעת, אני לא אשתמש בזה. ביי. אבל אמרו לי את זה. אחלה יום. אני